עולם רכיבת האופניים הוא עשיר ומגוון ביותר, מרכיבת כביש, דרך השטח, אופני מסלול וגם לרכוב חלק מהטריאטלון. היום אנחנו ננסה לרכוב לנו בין כולם מהסמרתון האתגרי דרך הוולודרום המתפתח, האתגר באיסרמן, הכביש ומה שביניהם. מוכנים? אנחנו מתחילים. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט שוונג, הפודקאסט של ענפי הסיבולת והאקטיב לייפסטייל. אני גיא דאר, העורך הראשי של שוונג, והיום נמצא איתי אור דיין, שלום. אהלן, מה קורה גיא? רוכב, מאמן רכיבה בקבוצת דרופס, וגם אחד מכתבי שוונג לסמרתון ופרשן שלנו, אז מה שלומך? בסדר גמור, הגעתי אליך ברכיבה, מי שרואה את הווידאו גם יוכל לראות אותי בביגוד מה, רכיבה. מה, שטח או כביש עכשיו? שטח, זהו, אז אנחנו... מיישמים את עיקרון הספציפיות, נכון? <laughs> <laughs> יומיים לפני תחרות, לבדוק את, אתה יודע, את האופני הערים, <laughs> לראות שהכול עובד. אז עוד לפני רגע שנכנסים מהרכיבה, ברשותך מילה על ריצה, אני אספר פשוט שאני הייתי ביום שישי האחרון במרתון תל אביב. אה, <laughs> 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 שמעתי <laughs> על האירוע <laughs> הזה. <laughs> <laughs> קטן, פעוט, לא, לא סגר הרבה מהכבישים. כן, אפילו אני עברתי ככה, הודעתי קצת את הרצים. <laughs> ברוטשילד היה ממש פסטיבל. כן, היה ממש מגניב, ובאמת ראינו את קהילת הרצים במלוא תפארתה, אז אני ככה אציין בפני המאזינים שלנו שחלקם גם רצים, אנחנו יודעים את זה. יש לכם כבר נקודה חדשה לשים בלוז, 24 במאי, הודי סינגלזרן במתחם המגדלור בנמל תל אביב. מי שהיה שנה שעברה יודע עד כמה זה אירוע מטורף, גם מסלולי ריצה ברמה גבוהה, 5 ועשרה קילומטרים. וגם הופעות שוות ומתחמי הכרויות, לא חייבים להיות רווקים בשביל זה, אבל אפשר גם. אז אתם מוזמנים לחפש וודי סינגל זמן בגוגל ולהירשם עכשיו, ועכשיו לרכיבה. מגניב מאוד, מגניב. האמת שהנה, אני, אני אתן פה איזה רמז לבאות, אז זה שווה לכם להישאר עד הסוף, אבל אני אגיד שחטאתי בריצה לא מזמן. אוקיי. ביום שישי היה ריצת ולנטיינס שנועה כפרי הזמינה אותי. תהלו. והגעתי עם הבת זוג שלי. וזה היה נחמד מאוד, ובאמת, אפילו שזה שובא כסינגל, זה אפשר לבוא גם בזוג וליהנות, אז זה היה נחמד מאוד. כן, גם הופעות שוות, זה מפורסם על זה בהמשך. זהו, אז... רגע, אמרת עוד יומיים אתה כבר מתחרה. אז מה... אולי נתחיל, מה שנקרא, נתחיל מהעיקר, אז סמרתון, מרוץ שטח, אופני ערים, מדברי. אני רוצה לתת למי שמקשיב לנו, שהוא קצת איזה רקע שהוא לא מכיר, הסמרתון קודם כל זה הלחמה של... שני מילים, אפשר להבין, קיבוץ סמ"ר בערבה ומרתון. אנחנו קוראים לזה מרתון אופני ערים, לפעמים לרצים זה קצת מצלצל מוזר, בעולמות הסבולת זה קצת מוזר, אז באמת מרתון אופני ערים אין לו הגדרה כמו 42-2 נגיד, זה פשוט אנחנו, אנחנו בדרך כלל אומרים שזה יותר מ-50 קילומטר בשטח, ששוב אין לזה הגדרה ספציפית. בסמרתון יש לנו מסלולים. גם שהם, אתה יודע, גם מסלולים של 80 קילומטר, היה בעבר גם 120 בשטח. כלומר, זה פשוט מדובר על מרחק ארוך, בדרך כלל אם אתה משלב את זה עם טיפוס ורכיבה יותר איטית, אתה מדבר על כמה שעות על האופניים, ואז זה כן אקוויוולנטי. בעצם, אנחנו מדברים על יותר משלוש שעות על האופניים, בדרך כלל באזור הארבע שעות, חלק לוקח להם גם חמש ושש. עכשיו, אנחנו <אם>... מדברים פה בעצם על מרוץ שהוא כן. מאוד מיוחד, זאת אומרת, כי הוא גם, יש לו קטע שהוא כמובן כמה ימים, זאת אומרת... כמה קטעים, וגם שהוא בעצם לא אתר רוכב לבד, אלא בזוגות. נכון. מרוצי שטח, אפשר להגיד שזה משתי הסיבות, כי אנשים שואלים, למה בזוג? זה גם מקשה על אנשים, קשה להם למצוא שותף, זה. אז קודם כל, פתחו גם קטגוריה ליחידים. כאחד שממש מתעסק עם מרוצי זוגות, אני מוציא השנה גם משלחת לטרנס-אלפ כביש, שזה, שזה חוצה אלפים, זה גם בזוגות, והרציונל של הדברים האלה... הוא א', בטיחותי, שאנחנו בעצם מתנהלים בזוג, קרה משהו למישהו, אפילו נפילה יכול להיות גם תקלה טכנית, אז אני יכול לעזור, אני יכול... יש עוד מישהו שרואה אותך עוד מישהו שדואג לך, בעומק השטח זה מאוד רלוונטי, כי לא תמיד יש מרשלים, לא תמיד יש אה, מישהו שראה את הדבר הזה, אז שומרים אחד על השני. מצד שני יש בזה גם איזשהו DNA של תחרות, שהוא במובן הזה שבאמת הזמן של הזוג קובע, אז לצורך העניין הם צריכים לרכוב ביחד, יש גם חוק. אסור לפתוח יותר משתי דקות פעם, שזה לא בעצם... לא, כדי או בסיום? לא, בסיום, אוקיי. ויש, נקודה, ויש עוד נקודות אה, בקרה נקרא לזה. אתה יודע, ככל שהתחרות ברמה יותר גבוהה, אז יש יותר בקרה על הנושא הזה. צריך לרכוב עם אה, קיט זה, עם חולצה דומה, כאילו בעצם עם אותן אה, חולצות. אה, צריך להיות בעצם מזוהים כזוג, גם המספר שלך הוא כאילו אותו זוג, פשוט נגיד אמיר ואני זה אמיר אלפיה. לא, אמיר אלפיה, ש... כן, שווה להגיד שהשותף שלי זה אמיר אלפיה, שהוא איש ברזל, שהיה בקונה בהוואי והולך להיות בניס, הושיג עוד פעם סלוט לאליפות עולם. עשינו את מראש שנה שעברה, נבצר ממנו האמת להגיע היום לפודקאסט, אבל אני בטוח שהוא יבוא שוב לדבר, ואנחנו באמת ניתן סיקור שנינו מתוך התחרות, כל יום נעשה סיכום. גם אישי שלנו, יעלה בשוונג אז שווה לעקוב. ואמיר ואני שנה שעברה באמת הגענו ככה בלי הרבה הכנה, שנינו מאמנים על אופני ערים ילדים, אפילו די קרוב בפארק הירקון, עם כל מיני פוקוס שונה קצת, הוא יותר בעולם החינוכי, זה ממש סוג של תנועת נוער על אופניים. ואני יותר בעולם ההישגי, כלומר, כמועדון רכיבה, יש ילדים שהמטרה שהם יגדלו להיות לא בהכרח רוכבי אופני ערים, אלא פיתוח של יכולות טכניות, כוח תחרותיים. מתפרץ. תחרותיים. כן, תחרותי, ואז בעצם אני משלב בין ולודרום לאופני ערים. באמת, <אח> אמיר הוא גם שכן, הוא גם חבר, הוא גם, אנחנו בהפרש של פחות, חוד... פחות מחודש בגיל, שנינו בני 35. אמרתי לו, אנחנו מתאמים הכול, שנינו חזרנו לאקסיות שלנו עכשיו. אוקיי. <אח> <אח> סקופ, <אח> okay. סקופ. Uh, אמרתי לו שאני אעשה לו קצת בושות, אז זה בסדר. Uh, ו ובאמת, uh, יש בינינו דינמיקה מאוד טובה, חברים טובים, uh, וזה כיף בקטע הזה, שגם uh, מתאמנים שלי שמגיעים למרוץ הזה, שאלו אותי מראש, מה עושים, אבל עם הפער, נכון? זוג, יש פער פיזיולוגי. גם נכון? אתם שני רוכבים, כאילו, בסגנון מאוד שונה. בואו, הוא, הוא טריאטלט, כן. זה, זה אחר לגמרי. אז אמיר הוא כזה טריאטלט לא אופייני, כי... באופן יחסי, ברגע שהוא קצת הוריד עומס של ריצה ושחייה, אז הוא מאוד חזק באופניים, מאוד מאוד חזק, המספרים שלו גבוהים, והוא באמת רוכב תחרותי ברמה גבוהה, למרות שאין לו הרבה ניסיון רכיבה, ברמה הטקטית אני מדבר, פיזית, הוא פיזיולוגית הוא כאילו, הוא נוסע מהר, אנחנו קוראים לזה, הוא פשוט טס. אז בעצם הרבה פעמים אני צריך להיות הגורם המרסן, הממתן. מתוך מחשבה שבאמת, נגיד שנה שעברה, הוא ראה שזה בא לטובתו, שהוא רגיל, אתה יודע, להוריד לא את הראש על האירובר ולתת פול גז. ואנחנו באופני ערים, אנחנו, ובכלל, כאילו ברכיבת אופניים, אנחנו צריכים לשמור כוח לקטעים שמסננים את הדבוקה, נקרא לזה. אז בסמרתון, אפילו אם אתה רוכב עם עוד שני זוגות, אז עושים החלפות בהובלה וזה, והוא מאוד רגיל להוביל, לא אז הייתי כל הזמן צריך לשמור עליו, תרד, תשמור כוח, תור, זה. מצד שני, הרבה פעמים כשאנחנו מתנתקים ואנחנו לבד, הוא יכול ממש כאילו לגשר אותנו קדימה, הוא יכול לעבוד. יש קטעים כאלה מתישים של רוכבי אופני ערים. אם אין עלייה או ירידה, הם ממש בבאסה כזה, אתה רואה איזשהו... אה, נפלה רוחם, <laughs> אתה מבין? יש עכשיו מישור, ערבה, זה עד שמגיעים לסינגלים, זה כאילו עכשיו 15 קילומטר. רוח פנים כזאת, אתה יודע, אם פתאום מקבלים גם דרומית, ואנחנו יודעים שהמזג האוויר משתנה. כן. <laughs> נדבר על זה. אז פתאום מקבלים איזה דרומית ואתה נוסע דרומה, אתה כאילו, הוא יכול לחפור ו ולהביא אותנו לתוצאה טובה, זה כיף. ומצד שני, אני באמת בדרך כלל משתפר מיום ליום, אני יודע לשמור את הכוח בסוף, אני גם אפילו טקטית יכול להגיד לו, שמע, יש הפיניש, הוא טכני סינגל לירידה, ואז ספרינט לאחד היישובים שם של הערבה, שאנחנו עוברים בין כל מיני יישובים כאלה אל ליפז, האזור הזה של... כתורה, זה, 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 זה המתחם. אז אני יכול להגיד לו, בוא תן לי לעבור לפניך בסינגל, אני אפתח כאילו פער בזרימה, בטכניקה, ב, בסיבובים, ואז הוא יכול לגשר אליי, ואנחנו בעצם התנתקנו מזוגות שאם אנשים מכירים את השמות, אז נגיד אנג'לו שהוא רוכב מאסטר אז מאוד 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 חזק, או אפילו חנוך רדליך, כאלה חבר'ה שהם כאילו פיזיולוגית וטכנית אולי יותר חזקים, אבל... אנחנו יכולים כאילו לנצל את הזוג, להוציא תוצאה יותר טובה. כיף, כאילו, אני ממש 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 אוהב את זה, זה, ש... זה פעם רביעית שאני עושה את זה, ופעם שנייה עם אמיר. זאת <שמע> אומרת <שמע> שזה נשמע שאתם קצת כזה אפילו משלימים אחד את השני באיזשהו מובן מסוים, כן, ב... כן, באופי, ב... ברכיבה. ו... ו... באופן... ובאופן כללי, אני חושב שזה חווייתי לאנשי, אם אנחנו מביאים את הזווית הזאת של אנשי ברזל, ו... רצים, אה, טריאתלטים, שרוצים לעשות משהו אחר. אני חושב שאפילו לטעום מהאירוע פעם אחת חד-יומי, זה משהו שהוא מאוד שווה. אה, בסמרטון אני רוצה להגיד משהו שהוא ייחודי. הרי האח הגדול שלו, נקרא לזה, זה האפיק אפיק ישראל. ואם אנחנו מדברים כאילו היסטורית, סתם לסבר את האוזן, אז אפיק ישראל זה מהדורה עשירית, כאילו סוגרים בעצם עשור, מהדורה חגיגית של עשר שנים, שזה הישג במדינת ישראל. אמר. בלי איזו תמיכה מיוחדת, כאילו, הצליח ככה גל צחור להרים מפעל באמת. כשאני אומר, קבוצות קיימות בשביל הדבר הזה, כמו שקבוצות מתאמנות אה, למרתון או לאיש ברזל, זה לאיסראמן לצורך העניין, אה, או איירונמן, אז קבוצות חיות בשביל האפיק. כאילו, יש לך את ה, כל מיני הבטנס ו-CCC, ויש ממש בייקווי, זה קבוצות שחיות כאילו אפיק. זה הסייקל שלהם. ואז פתאום הסמרטון נותן לנו משהו בחורף, שאנחנו יכולים להתאמן עליו במדבר, גם... היו מקרים שהיו קצת, אתה יודע, מזג אוויר קיצוני לחום ולקור, אבל בסופו של דבר זה יעד טוב לחורף. הוא גם רחוק מספיק. ואני אומר, ב... הוא עבר הרבה גלגולים. הוא היה גם מרוץ UCI בעבר, שהאפיק הוא מרוץ, מי שלא יודע, UCI זה איגוד האופניים הבינלאומי, עם ניקוד, וזה אומר שהוא חייב להיות מינימום ארבעה ימים. ובדרך כלל נהוג שהיום הראשון הוא סוג של, מאוד מזכיר את הטורים, נגד שעון, הזה. פרולוג. הזוג בעצם מודדים זמן, ו ולפי זה מסדרים את הבוקסים, את השרוול הזנקה, שהמהירים יותר קדימה ופחות מהירים אחורה, זה יש בוקס A, בוקס B ובוקס C, כמובן שאמיר ואני מכוונים להיות בבוקס A, וגם אה, אה, וגם באפיק אה, שלא עשיתי איתו, בגלל ה-Y הוא לא יכל לא להגיע, אז עשיתי משותף אחר והצלחנו להגיע לבוקס A לפי הפרולוג. יש לזה יתרון שאתה בעצם מתמודד עם החבר'ה ברמה שלך ונוצרות דבוקות, ואם אתה, החצי שעה, 40 דקות ראשונות, זו פתיחה מאוד חזקה שלא מזכירה דווקא מרתון, אלא מזכירה איזשהו ספרינט כזה. בסמרתון, נימי נמרוד כהן, שהוא המארגן, החליט על קונספט שונה, אני לא יודע אם שמעת על זה. אתה יודע מה הם עשו? זה שלושה ימים, הסמרתון. חמישי, שישי, שבת, בגלל שזה בדרום, בערבה. כולם מגיעים ברביעי בערב, כן? זה, זה כמעט בלתי אפשרי, זו נסיעה מאוד מאוד ארוכה. והזינוק, והכפר תחרות נמצא באליפז, שזה גם עבר כל מיני גלגולים, כי אמרנו סמר, מרתון, אז זה, זה כבר לא בקיבוץ סמר. אחרי זה זה היה בפארק תימנה שהיה מהמם, כאילו עם האגם וכל זה. הפעם זה דווקא יהיה באליפז, ואני יודע שהכפר תחרות מאוד מושקע, יש אנשים שישנים באוהלים ויש אנשים שישנים כאילו בחדרי אירוח. אבל יש שם את כל האקספו הזה ואת כל ה... אתה יודע, האוהלי תמיכה וכל זה. מה שהוא עשה, הוא צריך הרי לסדר את הדבוקה איכשהו. עכשיו, חמישי, שישי, שבת זה סטייג'ים מלאים. של... כמה זוגות רשומים נגיד השנה? אז זהו, אני, אני לא בטוח להגיד לך, אבל אני יודע שזה באזור ה... יש באזור המאתיים רוכבים שעושים את המלא. וואו, okay? זה... לא... מה שהוא עדכן זה שיש כאילו... חד יומי גם. ואז, ואז רוכב שאומר, אני לא מצאתי זוג, או אני רוצה לעבור רק לחמישי-שישי, נגיד מישהו ששומר שבת והוא לא יכול להתחרות בשבת, אז הוא יכול לבוא והוא יכול גם לעשות חמישי-שישי-שבת, חד יומי, חד יומי, חד יומי. איפה הוא לא ייהנה כאילו מהתחרות, מה-GC, מהדירוג כן. הכללי? כל יום אצלו זה יהיה סטייג' בנפרד, מצד שני זה נותן לך לטעום גם אם אתה רוצה יום אחד. מה שרציתי להגיד ש... בהקשר הזה של הארבעה ימים מול שלושה, הוא מצא פתרון מאוד יצירתי, והוא עשה פרולוג סטראבה. וואלה, מהבית. מה שמעת על זה? לא. אז ב הוא בעצם אפשר לנו בתוך חודש וחצי, כלומר זה נגמר אה, עכשיו, לעשות, אה, לנסוע ליער בן שמן על מקטע סטראבה שרובנו מכירים, אה, גם רצי שטח מכירים אותו, אבל בעיקר רוכבים במצפה מודיעין, יוצאים להקפה של סינגל הרצל הכחול. זה הסינגל הכי מוכר, סינגל קק"ל, הייתי אומר מאוד זורם יחסית קל, בלי הלופ הטכני, יש שם לופ טכני שהוא בחוץ, בערך תשעה קילומטרים. אמיר ואני עשינו את זה שבוע שעבר כאימון, פעם אחת אה, הכרה, ואז עוד פעם אחת כאילו פול גז. ו... ושולחים בעצם את הזמן שלכם. זהו, אפילו, אפילו, זה. לא צר... אפילו בעיקרון לא חייבים לשלוח, כי הם יכולים כאילו ל... לשאוב את זה, אבל כן, שולחים איזה, איזה סקרין שוט וזה עכשיו. חשב... אתה יודע, אמרו, מה, זה פתח גם לרמות, אנשים עם אופניים חשמליים, כל מיני דברים כאלה, ואז נמרוד אמר, בסופו של דבר, אתה יודע, זה קהילה קטנה, ומי שרוצה לרמות, אז אתה יודע, הוא יהיה פשוט out of place, כאילו, יהיה במקום שהוא לא ריאלי מבחינתו, ידרסו אותו, כאילו, אז זה yeah. לא כל כך הגיוני לרמות. Mm -hmm. היינו די טובים, אני חושב שהדירוג שלנו שם אותנו גם באמת בבוקס A, וזה איזשהו פתרון יצירתי שמשקף, אתה יודע, איזשהו אפשרות באמת שהאירוע כאילו יהיה ארבעה ימים, אבל גם יכולת לעשות את ה, כמה פעמים את הסינגל הזה כמה שאתה רוצה בשביל לשפר, ולהבין כאילו איך אתה ביחס לאחרים. פשוט עוד איזה אלמנט של משחק, ובסוף כאילו, אני חושב שבעבר הוא היה מרוץ UCI, זה מאוד הקשה על אנשים, היית צריך להגיע בשלישי, זה כבר כאילו אנשים, אתה יודע... כן, שעובדים, ושאולים לא מקצוענים. רוכבי מאסטר, זה אייג' גרופ, מה שנקרא, הם לא עכשיו זה. אבל זה היה בשביל איסוף נקודות גם לריו וגם לטוקיו, וזה מאוד עזר לרוכבים, לשלומי חיים, מי שהיה כן. פעמיים. אז כאילו, אתה יודע, כשאת עושה דבר כזה, יש לזה, יש לזה איזשהו רציונל מקצועי, וזה יכול להראות שה-DNA של התחרות היה בעבר שם. אני חושב שהחוויה בסמרתון, וזו המילה, אתה יודע, אני אגיד את זה, זו מילת אולי סיכום על ההבדל בין האפיק לסמרתון, זה הווייבים של המדבר. סיום סטייג' אז אני אומר כאילו הרבה. ו... אני ראיתי את התמונות, הנופים, את הרוכב, כאילו בנופים מטורפים. גם הנופים, גם העובדה שהנגישו מקום שאתה היית מפחד להיכנס אליו לבד בסופו של דבר, עם פיד זון, עם כל הסימ... עם הסימון, עם מר השלים. הבנייה שעשו שם, באמת צריך לפרגן לירון דרעי מקיבוץ אמר שהוא במקור היה שותף לאירוע, ועוד יש רבים וטובים שעוזרים לו, ש... בעצם בונים כמות סינגלים מטורפת, כאילו במרוץ יש מעל 50% סינגלים. וואו. זו, ו, ובעצם הסינגלים היותר קלים, קלים, קלים זה לא המילה הנכונה, אבל הם יותר נעימים לרכיבה מאשר השבילי eh, מדבר הדאבלים של הג'יפים. אז בעצם הם מכניסים אותנו לעומק המדבר וכל פעם מוסיפים עוד איזשהו מקטע. צריך לזכור שמבחינת עליות, למשל, אז יש שם רק את קטורה uh, ושחרות, ותמיד אנחנו נעשה אותן, וזה עליות מאוד מאוד קשות. מעלה קטורה הוא קצת יותר מהודק, אבל יש בו מדרגות שצריך לרדת מהאופניים. Uh, רצפים כאלה של uh, גרמי מדרגות. ושחרות זה ממש uh, עליית ג'יפים, uh, תכונה קשה מאוד. תלוי מה המצב מבחינת גשמים כל פעם, אבל זה, אתה יודע, זה משהו אימתני כזה. אתה מסתכל למעלה, אתה אומר, איך אני, איך אני מגיע לרכס הזה, אבל... יש פה, אז יש בקוץ הזה. נטפים, יש לך ב... אתה מכיר את זה. כן, כן, כן. בשטח, אבל זה באמת שונה, מאתגר. זהו, זה ככה, אתה יודע, זה overview על הסמרתון, שאני חושב ששנה תשיעית, זה עדות גם לזה שהאירוע מצליח להחזיק את עצמו, זה לא טריוויאלי, ואם אנחנו משווים את זה על מרוצים מקצועיים של איגוד האופניים, אנחנו לפחות אומרים, יש לנו איזה שני עוגנים כזה, בדרך כלל זה או פברואר או מרץ סמרתון, ואז באוקטובר... אפיק ישראל, זה המרוצי שטח הגדולים שיש לנו, בעצם אין לנו בין לבין, יש כל מיני מרתון בארי וכאלה, אבל אין לנו יותר מדי אה, אה, מרוצים, ואז ככה, אנחנו גם רוצים להרים להם וגם לתת פוקוס אולי אה, תוך כדי סיקור על הרוכבים המקצועיים שיגיעו, ויש כמה, דווקא שלומי חיימי לא מגיע, אבל יש כמה רוכבי עילית שיגיעו ובטח יכתיבו את הטון מבחינת אה, קצב. כן, האמת שמשהו עוד שמעניין אותי, אתה יודע, שדיברנו על, ה... על הזוגיות ועל ה... אתה יודע... צמד ביחד, אתם עובדים כאילו אחד למען השני. כן. היה ויכוחים גם? יש גם קטעים במהלך המעודש שצועקים אחד על השני? אולי לא אצלכם? יש גם בכי, יש צעקות. היה לנו התמודדות ספציפית עם שני דברים, כאילו, אחד זה שאמיר באמת רגיל לעבוד לבד, אז, ולא לתקשר הרבה תוך כדי תחרות, וזה היה אתגר. כי בעצם אם היה צריך כאילו לתקשר של להבין את הקצב של הזוג וגם אני אומר לאמיר תמיד הוא, שהוא סוס פרא כאילו וצריך לרסן אותו ואז אני כאילו בעצם סובל, צריך לגשר אליו אז יש איזשהו תסכול אם הוא לא מחכה ואז כאילו אתה צריך לשפר את זה מיום אל, מיום אל יום מצד שני אני חושב שהוא הוא כן היה קשור והבין שבסופו של דבר, אתה יודע, אנחנו, אם אנחנו לא נוסעים ביחד, אז זה, אנחנו, זה לא מקדם אותה, אנחנו לא נוסעים ככה מהר. אז זה, זה אלמנט אחד. אלמנט שני, אני חושב שהוא ברמה הטכנית, כאילו, הרבה פעמים אה, אה, היה לנו כמה פאנצ'רים, כאילו, אמיר חטף פאנצ'רים, כי האבנים מאוד חדות בצדדים, אם אתה יורד מהסינגל. ואז הוא חווה, אתה יודע, איזושהי חוויה של, אתה יודע, תסכול ברמה, כי אנחנו נגיד, אנחנו סיימנו שישי, <אז> מקום נגיד, שישי. נגיד, הוא יש לו פאנצ'ר, אתה חייב לעצור, בדיוק, כדי לעזור בדיוק. לו. בדיוק, בדיוק. אתה <אז> לא יכול להמשיך לרכוב. עכשיו, תחשוב מה, אתה בסרט שלך בראש, בא, אנחנו היינו בדיוק עם הזוג הרביעי, יכולנו היום אולי להילחם אה, על פודיום, ו... כאילו, כל המחשבות האלה של איזה באסה וזה. מצד שני, אתה צריך להכיל את הבאסה שלו, כי כאילו, הבן אדם עכשיו התפאנצ'ר, התקלה היא של האופניים שלו. אה, אז שם היה רגע כזה של... Euh, אני הייתי צריך כאילו לטפל בעצם בפאנצ'ר שלו, והוא רגע רצה כאילו לקחת נשימה ולהתאפס על עצמו, ואז אני אומר, אני חושב שהיינו מאוד מאוד טובים בזה, כי בסוף לא, לא רבנו ולא לא היה, כאילו, החיכוך היה רק הם, הגיוני וסביר, אבל אתה יכול לראות זוגות שנפרדים תוך כדי תחרות. וואלה. ברמה של, אתה רואה, פתאום רוכב לבד, שואל אותו, איפה השותף שלך? אתה יודע, זה, איפה השותף שלך? אה, לא, הוא, הוא התפרק, הוא לא מחזיק, זה. אז, אז נגמר, כאילו, הם מסיימים את היום, הם הם מקבלים, לא יכולים למחר. הם מקבלים מה שאנחנו קוראים לו מספר כחול, אבל זה בעצם סוג של... אה, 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 הם יכולים להמשיך למחר, אבל הם כבר לא במשחק. כאילו, הם לא נחשבים יותר זוג, אתה יודע, רוצים, המארגנים רוצים לאפשר להם לרכוב, אבל גם אם הם לוקחים, אחד מהם לוקח מקום ראשון, הוא לא מקבל את המקום הראשון, כי זה זמן של הזוג, והם בעצם יצאו מהתחרות זוגות, הם... לצורך העניין הם פסולים, אבל הם מאפשרים להם רכיבה על המסלול. כאילו, נותנים להם גם זמן אישי, אבל זה לא באמת אה, חלק מהמשחק. אה, ויכול להיות כזה משהו שגם אפילו השותף החלש הרבה פעמים יגיד, טוב, טוב, תיסע, ואתה יודע, ואז ייווצר פעם. וכשאנחנו, כשאני רואה את זה גם באפיק, גם הסמרטון, אני אומר לעצמי, אוקיי, היה פה איזה פדיחה בתיאום ציפיות. כן. מראש. ולצמד שאני מאמן שהולך לעשות את זה, שיש ביניהם פער, אני אמרתי להם מראש, אה... זה עניין של תקשורת והכרחתי אותם לרכוב ביחד לקראת, כלומר, זה, זה חלק מההכנה. אם לא רוכבים ביחד, אז פתאום ביום תחרות אתה תגלה את הפערים. עכשיו, אחד מהם אמר, מה אני אעשה, אבל אני... אני יותר חזק, אני צריך לחכות לו כל הזמן וזה, ובסוף, תוך כדי אימונים, זה גם התהפך, ואמרתי לו, הנה, תראה, עכשיו הוא יותר חזק ממך, והוא צריך לחכות לך, אז אמרתי לו, תמיד... לאחד, מה... גם אם נקרא לזה המספרים אותו דבר, הוואטים אותו דבר, יהיה יום אחד שנגיד אמיר יהיה יותר חזק ממני, אחלה. כאילו, הוא לא, הוא צריך לתפוס את זה בפרופורציה הנכונה, הוא יכול להגיע לפיד זון, למלא לשנינו מים, לפעמים הוא יכול לקדם מנהלות, הוא יכול לנצל רגע כאילו יותר לאכול, יותר להוביל, יותר להוביל מול הרוח, לחתוך את הרוח, ומצד שני יכול להיות יום שני יותר חזק, בעצם אנחנו לא אמורים להתחרות אחד בשני, למרות ש... אפשר להגיד שאתה יודע, גברים עם האגו וזה, אז יש, יש כאילו קטעים של נתתי לו בראש בעלייה וזה, אבל זה נשאר ברמת הצחוקים, ובסופו של דבר יש גם מקטעים במסלול שמותר כאילו לשחרר, יש עלייה נגיד שיש עליה כזה KOM, כזה מדידה של זמן, אז שם אין בעיה, כאילו אפשר לנסוע, לעשות את המקסימום שלך ולחכות בפסגה. אז... סתם, אבל משהו באמת, שאני יכול לתת טיפ כזה כמאמן, שקשה מאוד אם לא עושים הכנה למרות זוגות. ותחשוב שיש זוגות מעורבים גם, נשים וגברים, לפעמים הם בני זוג. אני עשיתי... בטח, כן, לעבור אחרי זה לסינגלס. כן, עשיתי עם אקזיט שלי אפיק ישראל, וזה היה... כאילו חוויה מדהימה, אבל היה מאוד מאוד קשה, כאילו פער בין גבר לאישה פיזיולוגית, כן, כאילו, הוא מובהק, וגם יש הרבה החזקות של הכיס. אתה בטח ראית כל מיני תמונות כאלה דוחפים, מושכים, אני קורא לזה, כן. כי גם נותנים פוש קדימה, וגם כאילו יכולה להתעלות עליך על הכיס בעלייה, אבל זה מאוד יעיל, כי באופניים, בגלל הגלגלים, אתה יודע, יש את זה בריצה, זה לא כל כך יעזור, כן. אבל באופניים זה משמעותי מאוד, כאילו אפשר לשחק ככה יפה. זה לא מבחינתי, כאילו, עשה מרתון, אם יש לך ככה. זהו, זה, אני חושב שממש סיכמנו, ונגיד שוב, שאתם, אתה ואמיר, תסקרו את זה עבור שוונג, וזה יהיה מאוד מאוד מעניין, גם בסרטונים, גם קצת טקסט, אנחנו נעשה כאילו דברים מגניבים, וכדאי יהיה לעקוב. ועכשיו אני אשמח, אתה יודע, לנצל אותך את זה שאתה פה כפרשן, כי אתה מגיע גם הרבה מאוד מהוולודרום. וזה גם נורא נחמד, אני עוד לא פי, התרגעתי. פיזית, פיזית באתי מהוולודרום עכשיו. אה, פיזית באתי מהוולודרום? כן, אז ימי שלישי זה האימון של החבר'ה התחרותיים. בבוקר אני רוצה לתת לאנשים להבין משהו על הוולודרום מאוד פשוט. זה בעצם אה, ספורט אולימפי, אבל הוא מאוד מאוד דומה לאיצטדיון, למה שאתם מכירים מריצת איצטדיון. אה, אני אומר לזה, זה... זה מסלול ריצה שהרימו אותו למעלה, כאילו, שנתנו לו שיפוע. <laughs> ממש שיפוע. <laughs> כן, ו... ולמה אני אומר את זה ככה? כאילו להנגיש את הקונספט, כי באמת יש עליו קווים כאלה, של רכיבה בס... במסלול הפנימי, הרכיבה הקצרה, המהירה ביותר, הוא מדוד על 250 מטר, שזה קצת שונה מהאצטדיון, אבל בעצם ככל שאתה מתרחק מהמרכז, אתה מן מנס... הסתם עושה יותר דרך, אבל גם השיפוע יותר חד, ויש באמת פניות, זה בנוי כמו אליפסה כזה, אבל... אני אומר בסוף זה ספורט כל כך שונה ממה שאנחנו מכירים, שכאילו אני קודם כל מזמין אנשים לבוא, לבוא לחוות את זה דרך המועדונים, דרך מאמנים שעובדים שם, יש גם רכיבות היכרות אה, וזה אחלה, אבל אה, אני חושב שיש לזה שתי, שתי רמות, שבאמת יש את הקטע היותר חווייתי לבוא לראות מה זה, אולי תידלק ויהיה לך עוד אופציה לאימון בעצם שהוא יותר בטיחותי נגיד, נקרא לזה מאימון בפארק, שיש... אה, כלבים, רצים, אי, אופניים חשמליים, mm -hmm. אתה יודע, יש סכנות כן. כאילו ממשיות. אם אתה עושה אימון עצים בפארק, אתה בסכנה על אופניים. זה סוג של מעבדה. כן, ופה, ומצד שני, בניגוד לטריינר, יש פה אדרנלין, אקשן, אי, קצת טקטיקה, עבודה מול עוד רוכבים. צריך להזכיר שזה אופניים בלי ברקסים ועם הילוך אחד, אז אי, כל השליטה היא קצת שונה, אי, אבל אני חושב שזה נתן אופציה להמון רוכבים לתת אימון איכות. אז בגלל זה אני משווה את זה קצת לאימון אצטדיון, כי אם רץ עושה ארבע אימונים בשבוע, ויש לו אימון אצטדיון אחד או, או שתיים, אז הוא בעצם בא ועושה שם איזשהו אינטרוולים מאוד משמעותיים. הוא לא יעשה עכשיו, בדרך כלל לא יעשה נפח באצטדיון. כן. ואני מקביל את זה לוולודרום. אני אומר, בוולודרום נדיר מאוד שמישהו ירכוב 50 קילומטר בוולודרום, 40 קילומטר. זה, זה סוג של בזבוז זמן. אנחנו לא באים לעשות את הרכיבה האירובית הקלה שם, למרות שאפשר. מה שכן, אנחנו באים, אה, אימון כמו היום, לצורך העניין, יש לנו איזה הכנה לתחרות, אנחנו באים, עושים חימום מחליפים הילוך, פיזית מחליפים את הגלגלי שיניים. כן, זה, זה, לזה... זה פשוט, זה אופניים זה... שונים לגמרי מה שאנשים... עולם אחר, אתם... כאילו, פיזית, פיזית זה, עוצרים את האימון, מחליפים הילוך, זה גם חלק מהעניין, שאנשים דווקא יכולים לאהוב את זה, מישהו שהוא תמיד היה ספרינטר. והוא לא מוצא את עצמו באופניים, כי כאילו, עוקפים אותו בכל עלייה, עוקפים אותו בסיבולת, הוא בא לפה, והוא פתאום יכול לעשות חימום, לרדת, עולים, נותנים סשנים קצרים, כאילו, עכשיו... שש הקפות, זה כלום. שתי דקות חזק, דקה חזק, יש גם מקצי ספרינט. אני מניח שזה גם יכול מאוד לשפר את האנשים האלה שאחרי זה הולכים, אתה יודע, לכביש או לשטח וצריכים את המהירות הזאת, וזה נותן איזה בוסט. אז אנחנו באמת אומרים, וזה גם משהו שגישה שנגיד סטיב מקיואן, שזה המאמן והמנהל המקצועי של הנבחרת, שהביאו אותו, שהוא אימן את נבחרת הולנד, ויש לו המון רקע בתחום, אז... הוא תמיד אמר לי, תביא את החבר'ה כאילו טריים למסלול, שיבואו ויתנו, שיהיו מסוגלים לעשות אינטרוולים מאוד מאוד חזקים. אנחנו גם בלי מדדים, כאילו בלי שעון, בלי מחשב רכיבה, אסור גם, אתה צריך להתמקד ב, ברכיבה אז בעצם אנחנו מודדים הכל או בזמן או בהקפות, וגם המרוצים ככה, נגיד מרוץ סקרץ', שזה בעצם מרוץ פלטון הכי רגיל שיש. מי שמגיע ראשון לקו הסיום, אחרי כמות ההקפות, הוא המנצח, זה, זה מרוץ יחסית פשוט להבנה. גם בו יכול להיות סיבוכים, כי תחשבו, ולא טרומ... אופים הקפה ו... כן, יכול להיות איזשהו אוברלאפ, ואז זה משתנה קצת, אבל ה... במרוץ, במרוץ הזה, אז הרבה פעמים זה יהיה 20 הקפות, או 40 הקפות, או 60 הקפות, שזה בעצם, אנחנו אומרים, כל הקפה זה 250 מטר, 4 הקפות זה קילומטר, זה לא כל כך הרבה, זה לא מרחקים, זה 10 קילומטרים, 20 קילומטרים זה מרוץ ארוך, ולכן זה עולם אחר קצת. זהו, אבל... הזכרת את הנבחרת, אז בוא נגיד שבאמת, קודם כל זה נורא כיף שאתה יודע, אנחנו פותחים יורו ספורט ורואים את התחרויות, ויש חבר'ה עם דגל ישראל, שזה לא היה לנו לפני כמה שנים, וגם היו באליפות אירופה האחרונה כמה נציגים שלנו, ואולי אני חושב, המוקד הוא מיכאל יעקב לב, ש... נשיא מקום רביעי באליפות אירופה בספרינט, ועכשיו חזר מאינדונזיה מגביע האומות עם שתי מדליות, גם בקריירין וגם בספרינט. זאת אומרת, יש פה איזושהי צמיחה, למרות שהוא, אתה יודע, שוב, יש שיגידו, עולה חדש, עוד לא הרבה זמן בארץ, אבל אני חושב שזה לוקח אולי גם יחד איתו את החבר'ה למעלה. אני אגיד לך כזה כן ולא. אוקיי. אני אסביר גם מה כן, מה לא. יש... קודם כל, בפרספקטיבה, אנחנו יודעים שיש מלחמה, רוסיה, אוקראינה, לא צריך להסתיר את זה. יש לדברים האלה השפעה, יש לדברים האלה משמעות. הרבה ספורטאים רוסים לא במצב טוב, גם מבחינת היכולת שלהם להתחרות לפעמים בתחרויות, גם סנקציות שיש מסוימות. גם מבחינת רמת חיים, כאילו, הם לא, לא טוב להם, אולי הם אפילו מתנגדים, אנחנו לא נכנסים לפוליטיקה, אבל אני רק אומר, יש סיטואציה ידועה, ויש לזה איזושהי השפעה שאנחנו יכולים... NXT... אני אגיד במובן הצער של ישראל, להרוויח ממנה קצת, כי אם הספורטאים האלה, המוכשרים של ולודרום שם, באים לפה, עכשיו הוא לא היחיד, אני ככה אגלה לך עוד איזה סקופ קטן, יש כאילו עוד איזה רוכב נוער שהוא עכשיו בתהליך עלייה, עושה עלייה, הוא בא, הגיע עם אבא שלו והוא מגיע... כן, נגיד, מיכאל, קצת אחרי תחילת המלחמה, הוא יהודי, יש לו זכות לעלות לישראל, עשה עלייה, הוא כאן, הוא חי כאן, הוא מתאמן כאן, ויש עדיין קצת סיבוכים, בוא נגיד, טכניים, פורמליים, פורמליים, כי בגלל שהוא עלה יותר מדי קרוב למשחקים האולימפיים, אז צריך אישור של פדרציה הרוסית כדי, או של הפדרציה העולמית כן. כמובן, של ההתאחדות העולמית, כדי שיוכל לייצג את ישראל לא רק באליפות אירופה, אלא גם במשחקים האולימפיים. אני, אני הבנתי שזה בטיפול, זאת אומרת, כן. מאמינים שהוא כן יוכל. שזה מדהים, פתאום יש לך מועמד למדליה. נכון, באמת. אז יש, כאילו באמת, זה נגיד מה שאמרת עכשיו, אף פעם לא היה לנו רוכב, לא משנה באיזה תחום. שהוא מועמד למדליה. כלומר, אם אנחנו שמים את זה הוא באמת... הוא די צעיר, הוא ב-22 כן. או משהו כזה. כן, בדיוק, והוא בפרספקטיבה הזאת, אז, אז זה מאוד משמעותי. אפשר גם להגיד, דיברנו על זה קצת לפני ההקלטה, שבאמת יש בוולודרום מקצים של ספרינט ומקצים של סיבולת, שזה כאילו אינדורנס וספרינט, זה הפרדה מאוד מאוד מובהקת, אפשר להגיד. הבחור uh, uh, שתי מטר ואיזה מאה קילו, רק שתבינו כאילו על, אנחנו, על איזה מימדים אנחנו מדברים, אנחנו לא מדברים על הרוכב אופניים הקלאסי, uh, בטסטים כאלה של ואטים, אז הוא מגיע למספרים דמיוניים, מי שזה אומר לו משהו, אנחנו מדברים על כאילו 2500, 2700, הרבה פעמים על המסלול עצמו, אם uh, יש נתונים, היה... צ'מפיונס ליג, יש ממש ליגת האלופות לאופני mm -hmm. מסלול שכל המקצועים יותר מקוצרים, יותר באקשן, יותר משודרים בערב, הרבה יותר מגניבים, אולם מלא, כמו סבב שהיה אגב אמור להגיע לתל אביב, mm -hmm. בעונה הקודמת, היה כבר שתי עונות, וזה לא, וזה לא הסתדר, היה, היה גם, היה מצב ביטחוני בעייתי בדיוק באותה תקופה, ודחו את זה, אבל אנחנו מדברים על כאילו סבב כזה של צ'מפיונס ליג, אז... אז כאילו, זה מאוד מלהיב לראות שהוא גם מהרוכבים המובילים אבסולוטית מבחינת כישרון. כן. כלומר, יש לו את המספרים, וזה לא סתם שיש התלהבות סביבו. רק קצת, אני אמרתי, כאילו, למה הוא... אני חושב שהוא כן מקדם, הוא נותן לנו... צריך לזכור שיש פה קשר למימון ולוועד האולימפי, ואיגוד האופניים צריך להרוויח מהדבר הזה, וזה באמת... זה, זה דבר חיובי. וגם יש, כאילו, הוא בא, הוא בא עם מאמן, הוא לא רק מתאמן אצל... סטיבה, והוא נכנס לאיזושהי פלטפורמה שעכשיו אומרים, אוקיי, יש לנו רוכב ספרינט. מצד שני, הוא בודד, הוא רק הרוכב ספרינט היחידי שלנו. אין לנו רוכב שהוא קרוב ליכולות שלו בתחום הספרינט. כשאנחנו מדברים ספרינט, זה יכול להיות מדידה של 200 מטר, כלומר, יותר קצר מהמסלול, זה המוקדמות שלהם. שם... הוא תמיד בטופ 3, טופ 5, כן, כלומר הוא תמיד... גם אני במקום שני כן. אחרי המוקדמות. אז אני אומר, המדידה הזאת, אגב, מי שעושה ויקיפדיה, שווה לכם, מיכאל יעקב לב, כנסו ויקיפדיה, תגלו שכאילו, הוא כביכול מחזיק את שיא העולם ל-200 מטר, לא רשמי, למה? כי הוולודרום ברוסיה, אה, הוא לא מרחב, האורך שלו הוא לא אה, אולימפי, הוא לא 250, יש שם איזה עניין עם השיפועים. וזה כאילו, התחרות שזה בוצע בה זה לא תחרות נגיד ברמה גבוהה של מדידה. אז, אז, אז בעיקרון יש שם כוכבית כזאת, כאילו, אבל מבחינת זמן אנחנו מבינים שיש לו את היכולת הפיזית לייצר, אתה יודע, אני אומר סתם, סטייל זה דומה מאוד ל-100 מטר ריצה ספרינט, כאילו, yeah, אנחנו מדברים על מספרים דומים. אפילו 60 אולם מרוב שזה... אנחנו מדברים על מספרים דומים של 9.4 וכאלה. אז זה מאוד מלהיב, אבל אני חושב שהפער שלו גם מהחבר'ה של הנוער, מהחבר'ה של הזה, הוא גדול. וגם הצורת אימונים של ספרינטר, זה לא ראית דבר כזה בחיים, אתה אומר כאילו, הוא עושה חימום מאוד קצר, הוא עושה מאמץ של ספרינט, הוא מחליף הילוך, הוא יושב על הכיסא, הוא נח. כן. אז הוא יכול לעשות במשך שעתיים שישה ספרינטים, אבל בכל ספרינט כזה הוא סוחט את הגוף, הוא מרוקן את הבטריה, משהו שגם... אני, אתה ואני לא מסוגלים אפילו לעשות, אנחנו לא מסוגלים כאילו להוציא את הכוח הזה, זה, זה משהו מדהים. יש לו עוד דרך לעשות, אם נדבר קצת על פיתוח וכזה, אבל הוא צעיר, כמו שאתה אומר, ויש את הקמפיין הזה ובטוח את הקמפיין הבא, אנחנו מקווים שהוא יתאזרח. זה בטוח נותן איזשהו פוקוס על התחום, אבל הקשר שלו לרוכבים של הסיבולת הוא פחות, הוא יותר רופף, נקרא לזה, כן. אבל לפחות הנבחרת היא יותר שלמה, הסגל כאילו קצת יותר מלא. יש <אנכן> לנו <אנכן> נציגות כאילו בכל מיני כן. מציאים, רותם טנא וולאד. אז ול... רות, רותם טנא, ולאד, לוגינו ואלון יוגב בדרך כלל, זו השלישייה המובילה כרגע. אני אגיד פה, אני אנצל את הבמה, מה שנקרא להגיד, שבאמת, יש לנו עוד רוכבים, אוקיי? וגם אני וגם עוד מאמנים, מאמנים כאילו, חבר'ה, נקרא להם, אני קורא לזה רוכבי עילית לפיתוח, כי... למה? כי הם כבר לא בגיל... של נוער. מצד שני, הם כן מתמחים בוולודרום, הם כן מגיעים לכל התחרויות המקומיות. והדרך, אתה יודע, הדרך לה, להגיע למקום הזה של נבחרת ישראל ומקצוענות, זה לא פשוט בכלל. הרבה פעמים הדרך הזאת היא תלויה בנסיעות עצמאיות לחול ומימון עצמי. ובסוף אנחנו אומרים, כאילו, אנחנו... היינו רוצים להיות מסוגלים לגשר את הפער הזה כדי להגדיל את הסגל, כי כרגע בעצם זה שלושה רוכבים כבר שנתיים, כאשר היו יותר רוכבים בהתחלה ופרשו, שזה גם משהו שקורה, כי גם החבר'ה בנבחרת, כן. חוץ מהנסיעות וכאלה, הם לא מקבלים הרבה, הם מקבלים אופניים ואת המאמן, שזה, שזה יפה מאוד, אבל אני אומר, עדיין צריך לי, קשה להתקיים ככה כרוכב. צריך להגיד גם שרותם הוא היחיד עם חוזה... מקצועני בפרמייר טק, שזה גם סוג של, מהזווית שלי, כן? רק דעתי האישית, mm -hmm. קחו את זה ככה, סוג של לקיחת חסות מהצד של סילבן על רוכב. כלומר, זה פחות, רותם עכשיו לא יזנק לאחד מהגרנטורים. כנראה מה שם... אני אומר... כלומר, זה לא היכולות שלו פיזיולוגית. זה סיוע לתת שקט יותר... כן, אבל הוא רשום בקבוצה. שאני אומר שלוולד היה איזו קבוצה בחול שהיא ברמה נמוכה, שזה בלי בעצם חוזה, בלי תשלום. וגם אלון הוא בעצם... ובסוף, מה שזה נקרא בעולם, זה כאילו... זה סוג של אליט אמצ'ר, כי אין לו... הוא לא פרו, הוא לא בפרו קונטרקט. כאילו, אין לו חוזה שהוא מקבל כזה. הרוכבים האלה, והם גם לא ברמה עדיין של סגל אולימפי. הם... אז כל עוד הם לא מקבלים את הסגל, הם לא מקבלים מימון. זה, זה סתם להכניס אתכם קצת לאיזושהי תובנה שזה תחום מאוד מאוד קשה, זה, אני חושב שזה מאוד דומה, אבל מה שאנחנו רואים היום, ב, אתה יודע, בתחומים אחרים, שדווקא בריצה יש עכשיו פריחה ותוצאות שאתה יודע, יש לך לא מעט אה, מרתוניסטים שיורדים משתיים עשר, כן. כאילו זה מטורף. זה פעם דמיוני לגמרי. נכון. אז אבל... לתחושתי זה, זה רק ממש ההתחלה, ואני מאוד מקווה שבאמת כן. זה ייתן את הדחיפה, כי אתה יודע, כמי שלא לא רוכב אלא אוהד וצופה בתחרויות מהצד, זה מטורף, זה מרתק, זה מדהים, אני, אני ממליץ אפילו אם יש תחרות אז לצפות. אז בואו בוא אני אתן איזה פיץ' קצר, יום חמישי הזה יש תחרות מקצועית בלבד, רק של קדטים, נוער עילית, כהכנה לאליפות ישראל. מקצים מיוחדים, יש מקצוע אה, קירין, קיירין גם אומרים לפעמים, זה, זה משהו שהגיע מיפן, אבל נכנס. גם כמקצוע אולימפי, לא טריוויאלי, כי זה מאוד דומה, אם אני מקביל את זה למרוצי סוסים, יש על זה הימורים. יש דרני, דרני זה אופנוע שמוביל אותם. אולי ראיתם דבר כזה בווידאויים? יש אופנוע שמוביל אותם למהירות גבוהה, ל-45 קמ"ש עד 50 קמ"ש, ואחרי שלוש הקפות הוא יוצא, ואז יש להם שלוש הקפות ספרינט. כלומר, אנחנו מדברים על שש הקפות במהירות גבוהה, זה סוג של מקצה ספרינט, אבל ארוך. אז זה יש ביום חמישי הקרוב בוולודרום. מאיזה שעה? אז זהו, זה שעות הצהריים, זה... מתחילים שם כבר התארגנות כאילו בשלוש, ארבע, יש כבר מוקדמות ודברים כאלה, ועד שבע בערב. טוב, אתה תהיה בינתיים שם כן. באיזו רכיבת שטח באותו זמן. כן, אבל, אבל, <laughs> אבל אפשר להגיע ליציע באמת בוולודרום של... על שם סילבן אדם, זה הוולודרום של תל אביב ליד אצטדיון הדר יוסף ולירות. יהיה מקצה מדיסון גם, שמדיסון זה בכלל מטורף, זה, זה מרוץ זוגות, זוגות, דיברנו כן. על זוגות. אז יש... זה מחליטה מה... ורוטם עושים בדרך כלל. כן, אז, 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 אז אחד מהבני הזוג הוא מעל הקו הכחול, כלומר בחלק העליון של המסלול, והתחרות מתבצעת למטה על השחור, בעצם שם זה ה... זה, והם מתחלפים ב, ב... ממש כמו מרוץ שליחים, בתפיסה של יד, וקוראים לזה סלינג שוט, כאילו הם זורקים אחד את השני אל... לתוך המסלול, זה מטורף. טכניקה כמובן מגניבה. טכניקה משוגעת, לא כולם יכולים כמובן לעשות את זה. Uh, צריך להגיד שבהקשר הזה של ולאד ורותם, אז כאילו אם היה לנו באמת את uh, uh, מיכאל יעקב לב עם תוצאות כאילו של uh, נדירות, וגם הוא הרוויח מאיזושהי uh, התרסקות עם uh, okay. מי שראה את הווידאו, אז uh, היה שם... ממש שמי... בסוף. בקיירין, היה, היה שני רוכבים שהיו לפניו, לא ברור למה, אחד מהם כאילו בתוך הפנייה עף למעלה והוריד השני, ואז בעצם uh, הוא, הוא הרוויח מהנפילה הזאת מיקום יותר טוב. ובאמת ולאד התרסק פעמיים במדיסון, שזה גמר להם בעצם את התחרויות. אנחנו מאחלים לו החלמה מהירה, אבל מקווים ככה שהם יחזרו לעניינים מהר, אבל זה, זה, מהבחינה הזאת זה היה לא טוב, כאילו, המרוץ באינדונזיה, כאילו, לרוכבי כן. סבולת. אני רוצה להגיד גם שיש אליפות ישראל בוולודרום, 22, 23, 24 למרץ, אז במובן הזה באמת שווה לבוא לראות, כי... ב... ب... בסוף של שלושה ימים, ב-25, אם אני לא טועה, זה יוצא יום שבת. אז יש גם מרוץ בינלאומי, אליפות תל אביב הפתוחה קוראים לזה גם. היה את זה גם שנה שעברה, זה מגניב. אם זה יצליח ככה לקרות ולהתרומם, זה לא פשוט. אז יגיעו גם רוכבים, אתה יודע, אוקראינה, צ'כיה, הגיעו באמת, כאילו, מזרח אירופה, יוון, יש לא מעט רוכבים, יש נבחרת יוון מאוד מאוד חזקה. ואז מגיעים, כאילו, יכולים להגיע רוכבים מכל העולם. ואז בסוף של שלושה ימים של תחרות של אליפות ישראל, שיש מקצים לכל הגילאים, אני מדבר גם ילדים קטנים שאני מאמן, בגיל 11-12, מתחרים, ובסוף יש כאילו פינאלה של אירוע בינלאומי, שזה מאפשר לרוכבים שלנו לאסוף גם נקודות. אז באמת, בדרך כלל היציא הפתוח זה ללא עלות, וגם אם זה בעלות זה איזשהו משהו מאוד סמלי, 20 שקלים. ושווה לצפות, זה גם מרוצים קצרים, אז לא חייבים לבוא לכל היום, זה כאילו... כן. זה יכול לקרות מ 1300 בצהריים עד uh, 10:00 בלילה, אפשר לבוא לראות שעה, יש בית קפה מגניב בכניסה. נכון. <laughs> uh, אז אני אומר ג'ינגה קפה, אז כאילו באמת אפשר uh, ליהנות, וגם אני אומר לראות. פתאום יש לנו זירת אופניים, אז אפשר כן, לראות. שבדים. זה מדהים, זה, זה באמת גם משהו אחר ומיוחד ממה שאני חושב אנשים רגילים לו באופניים. כן. ובואו, אתה יודע, לקראת סיום, בואו נדבר על משהו אחר, שונה לגמרי באופניים, וזה... שוב, אתה... אתה כבר כמה שנים אתה כחלק משלושה בישרמנט. אז זהו, אז... טוב, אתה יודע... דרמה, יש תופים? יש תופים? אני... סתם, סתם, סתם. <laughs> אה, אז אני, אני מתחרה בשלשות מ-2017. Okay. Okay. אוקיי, אז, אז, אז זה כבר זמן, כאילו זמן עובר כשנהנים. זה... שש שנים <אח> עם שנה הפסקה של קורונה <אח> בעצם. כן, נכון, בדיוק. ועשיתי גם uh, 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 גלילמן uh, חצי ושלשות בחו"ל, בריצ'יונה, באיטליה, הזמינו אותי uh, להרכיב שלשה כזאת בינלאומית עם שחיינית אמריקאית וזה. כלומר, אני התמחיתי ברכיבת שלשות בחצי וגם במלא. ואני מאוד אוהב את זה, למה, שואלים אותי גם למה אתה הולך שם. א', כאילו לפעמים יש לי גם מתאמנים, אז שווה. ללוות, לעזור. בעבר עבדתי באקספו באילת, כאילו בכל מיני חברות ספורט. דבר שלישי, אוה אני אוהב את זה, אני פשוט כאילו עושה מזה חופשה וסוג של מיני מחנה אימונים, ואני מאוד אוהב לראות את ה... אתה יודע, זה, היה, זה מה שנקרא האח שלנו, כאילו אנחנו באופניים, זה היה טריאטלון. Okay. ויש גם חפיפה, חבר'ה שעושים גם וגם. ומה בשנה הבאה? זהו, אז אני אומר, אז בתחילת עונה אני אוהב בדרך כלל לבוא, למדוד את עצמי על מסלול, לשפר, יש סיבה גם למה להחזיק אופני נגש. ואחרי שעשיתי, עשינו מקום ראשון במלא, שנה שעברה עשינו מקום ראשון בחצי, משלשות, שלשות מדהימות תמיד היו לי שחיינים ורצים. אמרתי לעצמי, אוקיי, כאילו יש לי את השתי גביעים היפים האלה של איסראמן, בארגון שוון, ככה הלאה, וזה, אמרתי, וכל הזמן אומרים לי, אז למה אתה לא עושה? אז אמרתי, אוקיי, אני נרשם. אז זו ההכרזה הגדולה, אני נרשמתי לחצי ישראמן. זה טירוף. ממש מהנרשמים הראשונים. עכשיו, אף אחד לא יודע את זה. אתה בשליל לסחוט ולרוץ? זהו, אז רגע, רגע. כשהיו שואלים אותי, הייתי אומר, א', אני רץ גרוע, אני נפצע, אני סובל, אני לא נהנה. ב', אם זורקים אותי במים, אני אומר להם, אני לא תובע. זה כאילו ההגדרה שלי, ההגדרה המילונית, כאילו, אני יודע לשחוט חזה. חתירה לא נראה, זה לא נראה טוב. מי שלא מכיר, בחור כאילו גבוה, ארוך כזה, אפשר להגיד אולי אפילו גם לא נהיה, אז באופניים אני מסתדר. אמרתי, קודם כל, אני לוקח על עצמי פעם אחת, זהו, כאילו, גם, אני אגיד לך את האמת, מיציתי את השלושות, כאילו, זהו, אני אמרתי, אני מאוד הישגי, מקום ראשון במלא, מקום ראשון בחצי, אמרתי, כאילו, עוד פעם. אז אני אומר, גם רציתי לרדת מאיזשהו זמן, רציתי לעשות פחות משלוש שעות בחצי. זה כאילו כבר, אתה יודע, מיציתי את המקום הזה להישגי, ואז אמרתי, בוא תנסה להיות בתחרות האמיתית, הרי אנחנו יודעים, עם כל הכבוד לשלשות, שזה מקצה שמשקף בקצה שלו יכולות באמת ברמה גבוהה של השחיין רוכב ורץ, בואו נחבר הכל ביחד, אז אני אגיד... רצתי בינתיים חמש קילומטר. אוקיי, okay, <laughs> יפה. <laughs> סתם, <laughs> עכשיו, מי שלא מכיר אותי, רצתי בעבר גם חצי מרתון המדברי באילת, וכאילו, יצא לי לרוץ לא מעט עשיריות, גם בחול, גם בארץ, אבל לא ברמה גבוהה, ואני יכול להחזיר את זה לאט-לאט, הדרגתי, אבל נרשמתי לקורס שחייה, ואחרי זה אני אקח גם שיעורים פרטיים ומה שצריך. המטרה שלי אחרי טרנס-אלפ, שזה היעד שלי, האופניים השנה, ביוני, להיות ממוקד לחלוטין לדבר הזה ולבוא לעשות תחרות טובה. אז זהו, אני ככה מכין אתכם, אריאל אגרונט ייזהר. אז זהו, אז ‫-אז אני באמת לקח... הוא שומע עד הסוף, הוא ישמע את זה. לקחתי על עצמי איזושהי משימה גדולה, זה גיוון, זה מעניין, אני לא חושב שאני אהיה כזה טרי אט מוצלח, אבל אני חושב שזה איזושהי חוויה, ואם לא נרשמתם עדיין, אז יאללה, תבואו לתת לי בראש. לגמרי. טוב, תשמע, זה טוב, סיימנו בסקופ, סיימנו בבום. כן. אור דיין, תודה רבה שבאת להתארח אצלנו, תודה לך גיא, תודה. ואנחנו נשמע ממך, גם ממש עוד יומיים הסמרטון מתחיל, אתה ואמיר תעדכנו לייב באתר שוונג, כדאי לכם לעקוב, ואנחנו עוד נשתמע. מעולה, ביי ביי, בהצלחה, תודה.